באש, תעבירו באש. אז הרב אריאל, מה אתה בעצם עושה פה? מה אתה מבשל פה? לבאר את החמץ מתוך הלבבות. אנחנו מבאים פה את הפעילות של החמץ מתוך הלב. גם זה עוד 2 דקות נגמר. ברוך השם. כמו שצריך. מקרר כשר, המקרר קטן כשר, קומקום כשר. שולחנות האלה שפכנו להם מים חמים וצריך. יאללה, אנחנו מגעילים כלים לפלוגה כף. כן, כל הכבוד לכם, תספרו קצת מה עשיתם. עזרנו להחשיב את הכלים לכבוד חג הפסח, בארוחה כשר, שמח. מאוד מודים לך. אני רוצה לומר לכם, חמץ זה שם נרדף לכל הדברים הרעים שבתוכנו, האגו, התאוות, המידות הרעות, וגם לכל הדברים הרעים שמסביבנו. יהי רצון שנזכה בזכות ההכשרת כלים הזאת, להיות תיאורים מבפנים ולבאר את כל הרשע מהעולם. כל חמאסניק וחמאסניק, כל איזה טעם חמץ באיזשהו מקום. ביאור חמאס, ביאור חיזבאללה, ביאור חומייני. חג שמח לגדוד 71.